שלום לכם. מה הרקע האמיתי לתסיסה, לאלימות, לטרור בירושלים? יש כמה גרסאות, כמה אפשרויות להבין את המציאות הזאת. יש אומרים שזה בגלל המצב הכלכלי, החברתי של ערביי מזרח ירושלים, מרגישים קיפוח, אפליה. גרסה אחרת היא שהרקע הוא החשש לשינוי הסטטוס קוו בהר הבית כתוצאה מאמירות של חלק מהמנהיגות הישראלית, אף על פי שראש הממשלה אמר שאין מקום, אין כוונה לשנות את הסטטוס קוו. פנחס ענברי, מזרחם פנחס ענברי, בסדרה של מאמרים באתר של המרכז הירושלמי לענייני ציבור ומדינה, שם את הדגש על רקע אחר. לדעתו, הסיבה העיקרית זאת מניפולציה. מניפולציה שמקורה בתנועת האחים המוסלמים, קטר במיוחד, והמטרה היא פשוט לגייס את הציבור בעולם הערבי כולו, לא רק הציבור הפלסטיני, לגייס מסביב לסיסמה להציל את אל-קודס, להציל את ירושלים, להציל את אל-אקצא. שלום, פנחס. שלום רב. שתי הגרסאות הקודמות נראות לך זניחות, זאת אומרת העניין הזה של הכלכלה ושל מצבה של האוכלוסייה הפלסטינית בירושלים והעניין של אל-אקצא, אתה לא חושב שזה סיבות אמיתיות? לא, בהחלט סיבות אמיתיות. כל הבעיה שלנו עם השר הערבי התחיל מבעיה כלכלית. אני רוצה להזכיר לכולם איך הכל התחיל, שחתים בסטה בטוניס סילקו אותו עם הבסטה שלו והוא שרף את עצמו. נכון. והנושא הכלכלי הצית את כל המזרח התיכון. כל הנוער הערבי יצא לרחובות לאות הזדהות עם המסכן בטוניס. והדברים נכונים גם לגבי ירושלים. עכשיו, המצב הכלכלי בירושלים הוא הרבה יותר טוב מהרבה מאוד מדינות ערביות, ובוודאי מול עזה. כן, בסדר, כן. אבל ההשוואה היא לא עם המדינות הערביות, אלא עם האוכלוסייה של מערב ירושלים. בדיוק. פה היא נקודת תורפה של... אין לנו הרבה זמן לטפל בזה ולא טיפלנו בזה. היינו חייבים להשוות את המצב של ערביי מזרח ירושלים עם הצד המערבי. אז זה נכון, זה לא נכון. עשינו את זה, אחת הסיבות. בסדר, אחת הסיבות. כן. הסיבה של החשש מפני ערעור המעמד זה של האסלאם בהר הבית, אתה חושב שהם באמת מאמינים שישראל מתכוונת לשנות את הסטטוס קוו? אני חושב שהם מאמינים בהחלט, מכיוון שעומדת להיות עכשיו חקיקה בכנסת, או התחלת חקיקה בכנסת. בסדר, אבל ראש הממשלה אומר, אין כוונה כזאת, לא מאמינים לו כנראה. לא מאמינים לו. אבל אתה אומר, אלה סיבות אמיתיות, אבל הרקע האמיתי, החשוב ביותר, זה מה שבא מבחוץ. בפירוש, כלומר, העיתוי. והעוצמה וההשקעה שקטר והאחים המוסלמים עושים בהתססת נושא ירושלים, אי אפשר להתעלם ממנו. וכוונתם ברורה. הם רכבו על גלי הסער הערבי, היו להם הצלחות מרשימות בכל המרחב הערבי, ובאחרונה הם בנסיגה, והם מחפשים איזשהו משהו מאחד שיוציא שוב את המונים הערביים לרחובות, גל חדש שגם כן יקשים את מטרתם האמיתית של האחים המוסלמים, וזה הקמת החליפות המוסלמית. הם לא אמרו על הקמת החליפות המוסלמית בירושלים, אבל עכשיו כן. לא, ראאד סלאח, שמייצג את האחים המוסלמים, בגלל שאני קורא לו פרויקט ירושלים, כבר הרבה זמן מדבר על החליפות המוסלמית שתקום בירושלים. זה מעניין, העניין הזה של החליפות. פתאום כל כך באופנה, זה בדאעש יש חליפות, בניגריה פתאום יש חליפות, יש ריבוי חליפויות. נכון, כי זאת המטרה האמיתית של האחים המוסלמים וכל התנועות האסלאמיות. חליפות צריכה להיות אחת. או בדיוק, או זהו. עכשיו אנחנו נכנסים פה בעצם מי הוא החליף ואיפה החליפות. עכשיו, תנועת חמאס, שהיא חלק מהאחים המוסלמים, היא הזרוע של האחים המוסלמים פה בפלסטין, אצלנו בארץ ישראל,
ביקשה מהחליפות האסלאמית, שזה הייתה הוקמה במוסול, עזרה במאבקה שלה, זה היה במהלך צוק איתן, וגם באחרונה. היא לא קיבלה. לא רק שלא קיבלה, היא לא קיבלה, בגסות היא לא קיבלה. והמדינה האסלאמית לקחו עריק של חמאס שהצטרף. שהצטרף למדינה האסלאמית, והוא הופיע, ויש לי בבית קליפ, קליפה שהוא, איך שהוא אומר, אומר לחמאס, רבותיי, הפלת המשטרים הערביים קודמת לשחרור פלסטין. כלומר, עמדת המדינה האסלאמית היא שיש סדר עדיפויות, סדר עדיפויות. ודווקא בגלל הנושא הזה של ירושלים, ראיתי איזשהו כרזה שלהם, שאומרת, לבגדד, לבגדד. כלומר, פניה של... בעצם אולי קודם כל לפני ירושלים, מכה ומדינה. יש בכל זאת עדיפות למקומות הקדושים. פה אנחנו נכנסים להיבט אחר, וזה ההיבט של ערב הסעודית. אם תשים לב, ערב הסעודית שותקת לגמרי בנושא ירושלים. ירדן צובחת וצורחת, משום מסיבות שאני אסביר. אבל סעודיה שותקת, לא אומרת מילה. והסיבה היא שהסעודים רואים בירושלים תחרות למכה. ודאי. כי מכיוון, מכנת הסלפים, מכה היא העיקר. ירושלים, נכון. ירושלים הייתה הקיבלה הראשונה, כבר כיוון התפילה הראשון. אבל מוחמד ביטל את זה. כלומר, הם סוחרים לא את התפילה, אלא את ביטול התפילה. ועכשיו התפילה היא כלפי מכה. והם רואים בירושלים תחרות. ודרך אגב, אנחנו חוזרים פה לנושא היסטורי. הרי כיפת הסלע הוקמה בידי האומיים, כן, החליפה מרואן, בגלל שבמכה היה מרד. וחיג'אז התנתקה מדמשק, והכריזה על חליפות במכה. זה הדבר הפנטסטי שאנחנו כל הזמן עוסקים בכאילו זה קרה אתמול, בדברים שהתרחשו לפני 1,200 שנה. נכון. זה פשוט קשה להבין את הדבר הזה. אין דבר יותר רלוונטי. נכון שאנחנו היהודים עוסקים בדברים שהתרחשו לפני 2,000 שנה ויותר, אבל בכל זאת מפתיע ש... בזירה כל כך תוססת במזרח התיכון, כל הזמן מזכירים לנו דברים ופועלים על פי דברים שהתרחשו בעולם הערבי, בעולם המוסלמי, במאה השביעית או השמינית. אין דבר יותר אקטואלי ורלוונטי לגבי המאבקים האסלאמיים היום, זה מה שקרה במאה השביעית. הם חזרו למאה השביעית, והפצעים, והטראומות. יש לך הסבר? כן. האסלאם היא דת שמקדשת את ה... איך להגיד? את הסטטוס קוו. את ה... כלומר, מה זה סונה? סונה זה הליכה בדרכי ראשונים. כלומר, הסונה זה ללמוד איך הנביא מוחמד בתור הראשון של המוסלמים התנהגו וללכת בדרכם. זה סונה. זה סונה. זה פירוש המילה סונה. וכיוון שעכשיו אנחנו רואים מול עינינו את תחייתה של הסונה, פרוש הדבר, חוזרים למאה השביעית, וחוזרים לפצעים של אלי והרצח בקרבלה והטבח משפחת הנביא, חוזרים לפצעים, זה חי. עכשיו, מי חוזר לזה? מי חוזר לזה באמת? האם האוכלוסייה במזרח ירושלים באמת קשובה לזה? האם זה באמת מעניין אותם? או מדובר בכל מיני דרשות של אל-קרדאווי מקטר. מה מידת ההשפעה של הדברים האלה? כיצד זה פועל על הדמיון ועל האמונה של ההמונים? אוקיי. זה חי מאוד, זה אקטואלי מאוד, זה רלוונטי מאוד בעיראק. שם אנחנו רואים שהשיעים הורסים את המסגדים של הסונים, הסונים הורסים את המקדשים של השיעים. כלומר, אין שם דבר קדוש. כלומר, הסונים פגעו פגיעות אנושות, במסגדים המקודשים ביותר לשיעה, בקרבלה ובנג'אף, שזה כמו ירושלים שלהם. והללו
הגיבו. עכשיו אני ראיתי באחרונה. מכאן אולי באמת ההנחה שאם אנחנו מסוגלים לפוצץ את הר הבית שלהם, אולי היהודים יעשו אותו דבר עם המסגדים שלנו. בפירוש כן, בפירוש כן, בפירוש כן. עכשיו אני ראיתי עכשיו תמונות מסוריה, אחת מכובשי ירושלים, יחד עם החליף האומר, היה חלב מול וליד, והוא מת בסוריה. גנרל, הוא גנרל מהגנרלים שכבשו את ארץ ישראל בתקופת עומר, כן? ויש לו מסגד מפואר עם הקבר שלו בחומס. המסגד הזה הרוס. הרוס, כנראה חזבאללה. חזבאללה הרסה את המסגד הזה. השיעים הרסו. ואחד הטיעונים החזקים של חסן נסראללה לשלוח את חזבאללה להילחם בסוריה, זה היה כדי להגן על הקבר של הקדושה שאתם שכחתי. נחזור לירושלים. כן, כן. פנחס, נחזור לירושלים, כי זה מטריד אותנו בפחולות בינתיים יותר. אבל האוכלוסייה בירושלים, אנחנו מכירים אותה. היא לא מאוד מאוד דתית. זאת אומרת, יש חלק שכן, אבל אלה שבאים להתפלל ביום שישי, אבל זה לא... רוב האוכלוסייה זו אוכלוסייה חילונית בירושלים. עכשיו, זה... אתה חושב, אתה מרגיש שזה תופס את את האמונה של האוכלוסייה במובן הרחב שלה, את אנשים באמת, או שמדובר בכמה קבוצות של פרחחים שמציסים את השטח? אוקיי, שני הדברים נכונים. כמו שאתה מדבר עם מזרח ירושלמים, ואני מסתובב שם הרבה, אתה רואה שברמה העקרונית, הקונספטואלית, אל-אקסה יקרה להם. אפילו הבוקר אני דיברתי עם נוצרים מירושלים, ואמרו לי, מה קורה פה? מה אתם עושים? כל העיר תוססת, הוא מאשים אותנו בגללכם. לא רק הוא מאשים אותנו, גם בעולם כולו, זה בגלל מדיניות ישראל, זה בגלל חברי הכנסת הימניים שאמרו את הדברים. ישראל בהחלט מתייחסים אל ישראל כאשמה במצב. עכשיו תראה, מבחינה קונספטואלית, כן, ישנה חרדה, ישנה ציסה וישנו כעס. אבל זה לא מתורגם, הלכה למעשה לשטח. מזרח ירושלים לא יוצאת לרחובות. וההבחנה שלך הייתה נכונה. בינתיים מי שעושה את כל הבלאגנים האלה זה מעט פושטקים. ממש פושטקים. וזה שוב ההזנחה שלנו. למה יש פושטקים בכמויות כל כך גדולות, מסתובבים ברחובות באפס מעשה? למה אין להם מתנסים? למה אין להם בריכות שחייה? למה אין להם... חוזרים לסיבה הראשונה. כן, אוקיי. למה בכלל יש פושטקים? למה יש פושטקים במזרח ירושלים ואין פושטקים במערב ירושלים, אם כי יש? אבל לא באותם כמויות. ועד הרגע הזה שבו אנחנו מדברים, מזרח ירושלים חיה את חייה. ומי שעושה את כל הבלאגנים, זה מה שקוראים טינג'רס, בני טיפש עשרה, שאין להם משהו אחר טוב אחר לעשות. כן, אבל שאלה מה אבא ואמא שלהם אומרים להם. אז אמא ואבא שלהם הם מוסלמים אדוקים. הם מוסלמים אדוקים. ויש תהליך של איסלאמיזציה של מזרח ירושלים, שאי אפשר להכחיש אותו, אפשר להכחיש לו, ופתח בירושלים. נחלש בצורה דרמטית. אבל פתח, וזה מה שמעניין, מה אומר לנו ראש הממשלה? שפתח מלבה את התסיסה הזאת. לא, זה לא מדויק מה שראש הממשלה אומר. פרויקט התססת ירושלים זה פרויקט של אחים המוסלמים, שהתחיל בהכרזתו של קרדאווי בכיכר תחריר, בקהיר מיד לאחר הדחתו של מובארק, הוא בירך את ההמונים שהדיחו את מובארק ואמר, ועכשיו עולים על ירושלים, זה מה שהוא אמר. זה פרויקט שכבר נמשך כמה שנים. בדיוק, עם השקעות עצומות. אם אתה נכנס לאתרי חמאס והאחים המוסלמים, אתה רואה כמה כסף מושקע שם בהסתה. המון כסף. זה פרויקט רציני מאוד, הם עובדים עליו. ועכשיו תראה, יושבים בקטר. גם משעל יושב שם, זאת אומרת. יושבים שני שונאי ישראל ידועים, זה חאלד משעל, ואז מבשרה. והם עכשיו היועצים הקרובים ביותר של האמיר. והם מפנים את תשומת ליבה של קטר לארץ ישראל, לפלסטין. זה בגללם. כי אם האבא, השייח, הוא הרחיק אותם, הוא ירח אותם, נתן להם כבוד. אפילו הייתה תקופה שאמר לחאלד משעל,
זמנך קצוב, תחפש... זה באמת קצת אירוני לחשוב על עזמי בשארה שמתעניין במסגד אל-אקצא. מבחינתו זה... לא, לא, הוא מתעניין בדברים אחרים. תראה, הם מכירים את נקודות התורפה שלנו, בייחוד עזמי בשארה. ואתה זוכר את המקרה הזה של סכנין, שערב פתיחת משחק כדורגל הם הלכו... זה היה מוכוון בידי עזמי בשארה כדי להציץ את הגליל. כלומר, מה שעושה עזמי בשארה בקטר, זה לחבר את האסלאם הפונדמנטליסטי עם הפן ערביות. זה הפרויקט שלו. זה סכנה מיוחדת. כלומר, זה לא סכנה רק לנו, זה סכנה לכולם. סכנה לירדן, סכנה למצרים, סכנה לכל המזרח התיכון. סכנה לאירופה, הייתי אפילו אומר. כן, טוב, זה כן, אולי כן, בשלב כן, יותר כן. מאוחר. אבל בינתיים אנחנו פה, וה... התסיסה הזאת, אתה אומר, ממומנת, לא רק, זה לא רק עניין של תעמולה, זה עניין של ארגון ושל פעולה של אנשים בשטח. נכון. הם נמצאים בשטח בירושלים? כן, בפירוש. אנחנו יודעים עליהם? תראה... אם אנחנו יודעים עליהם, אז אפשר אולי לעשות מעשה, לעצור אותם. כן, צריך לעשות את זה, כן. אני תראה, אני לא פה במעם, אני לא מכיר, אין לי ידיעות מודיעיניות, אני לא יודע. תועמלנים, מממנים קטרים מהאחים המוסלמים שפועלים בירושלים. בטח, ישנם קרנות קטריות שמעבירות כסף. זה עובר דרך, התנועה האסלאמית הצפונית של ראאד סלאח. זה הקטר שמוביל את הקרונות, אוקיי? וזאת הזרוע העיקרית של ההתססה. ואני חושב שישראל פועלת, ישראל כבר סגרה כמה קרנות כאלה. אני לא יודע אם מכירה את כל הקרנות האלה, אני לא מכיר. אבל... אני חוזר לנושא של הרשות הפלסטינית, של אבו מאזן, של הפתח. הם נגררים? אין להם ברירה. אין להם ברירה, הם נגררים. הם לא יכולים לפגר. הם לא יכולים לפגר. כלומר, הם גם יודעים שבסופו של הדבר זאת אש שתאכל גם אותם. הם יודעים. אבל יש פה איזה עניין דטרמיניסטי, אין להם אופציות אחרות. הם חייבים להתחרות בהסתה של חמאס. אחרת הם יואשמו בבגידה בקודשי האסלאם, מה יותר גרוע מזה? אני אזכיר לך שאבו מאזן ניסה איזשהו לתמרן את דוח גולדסטון, לדחות את הדיון באום, עשו ממנו בוגד גמור, כמעט הרגו אותו. אז עד ירושלים הוא יכול פה להיות פחות, מחמאס. מהאפיפיור, כן. פחות קתולי מהאפיפיור. כן. פחות אסלאמיסט מקרדאווי, לא יכול. עכשיו, בסדר. אחרי שאנחנו, ההסבר שלך באמת מפחיד מאוד, כי הרי אין סיבה שזה ייעצר. הכסף קיים, הסיסמה קיימת, היא מתקבלת על ידי חלק מהציבור, אין סיבה שזה ייעצר. זה רק יכול להידרדר. אז אתה אומר, יש אפשרות לעצור את זה. יש אפשרות לעצור את זה. תראה, כי האיום של קטר, אנחנו נמצאים בקו הראשון. כלומר, אחרי שקטר, אחרי שהאבא הרס את מצרים, את לוב ואת סוריה, הבן מתפנה להרוס אותנו. זאת התמונה בגדול, בשורה התחתונה, אוקיי? אבל יש לנו בעלי ברית חזקים מאוד במזרח התיכון, נגד קטר. אם אתה עובר... מצרים וסעודיה. מצרים וסעודיה. כל המשבר האחרון שהוביל לצוק איתן התחיל מזה שסעודיה הזהירה את קטר לא להעביר כספים לחמאס. זה התחיל מזה, התחיל מזה. כלומר, קטר נמצאת עכשיו תחת אזהרה, תחת אזהרה. אז היא מנסה דרך הבלגנים, וכמובן לא לממן את אחים המוסלמים במצרים ובכל מקום אחר במזרח התיכון, אוקיי? אז קטר מנסה לעזור לאחים המוסלמים במצרים על ידי התססת בעיית אל-אקצא, כלומר, שיצאו לרחובות בקהיר כדי לתמוך באל-אקצא בירושלים. זה התרגיל. זה התרגיל. זה התרגיל. שזה קרדאווי אמר מה שאמר בכיכר תחריר, אוקיי? הוא כתב על זה ספר. כתב על זה ספר. כן, כן. על ירושלים. כן, כתב על זה ספר. כתב על זה ספר. עכשיו תראה, יש לנו בעלי ברית. והעולם הערבי, מצרים וסעודיה ומדינות המפרץ, קטר עכשיו נמצאת תחת כרטיס צהוב, היא צריכה לקבל כרטיס אדום. אז אתה מצפה לפתרון שיבוא מן העולם הערבי, לא ממדיניות ישראל. כן. ואנחנו צריכים לעזור לעולם הערבי. איך עוזרים? תראה, הסטטוס קוו בירושלים הוא לטובתנו. כי אנחנו אחראים.
בסוגריים, אנחנו שומרי המקומות הקדושים. כן, זה המצב. אנחנו מסרנו את הדבר הזה, הסכמנו שירדן תמשיך לנהל את הר הבית. נכון, וטוב עשינו, וטוב עשינו. אבל ירדן לא יכולה להתמודד, היא לא יכולה להתנגש על הר הבית עם אחים המוסלמים. היא לא יכולה, כי זה יבעיר את רבת עמון. כלומר, המצב הנוכחי שבו אנחנו שומרי המקומות הקדושים, בלי שאף אחד מודה בזה, בלי שאף אחד מכיר בזה, ואנחנו נותנים את הכבוד, את התואר לירדן, זאת הנוסחה המנצחת. זאת הנוסחה המנצחת. אבל על מנת שזה יעבוד, אנחנו באמת צריכים להגן על המקומות הקדושים. אנחנו לא עושים את זה. מה זאת אומרת? כלומר, תראה, אנחנו מאפשרים לקבוצות מקדש ישראליות לבוא ולאיים על הסטטוס קוו. בסדר, אבל זה זכות הציבור, זכות האנשים להתבטא. זה לא מעבר לזה. מה אתה רוצה שאנחנו נסגור את הר הבית לפני יהודים? לא, חס וחלילה. אחרי שיהודים כבר... אחרי הרבה מאוד שנים, בכל זאת מצליחים להגיע לשם. לא, זאת לא בעיה. הסטטוס קוו מאפשר ליהודים לבוא למסגד אל-אקצא. כאשר עוצב הסטטוס קוו החדש, אחרי מלחמת ששת הימים, אני רוצה להזכיר לך, הוואק מכר כרטיסי כניסה. בוודאי, כן, בוודאי. כלומר, הסטטוס קוו הנוכחי... יקרים דרך אגב. זה היה מאוד יקר כדי להיכנס למסגדים. כלומר, הסטטוס קוו, אולי אפשר להחזיר את הפרקטיקה הזאת שמוכרים כרטיסי כניסה, אני לא יודע, אולי זה ירג... אני לא יודע, זה לא... תראה, אבל הסטטוס קוו הנוכחי מאפשר לכולם להיכנס להר הבית. כולל ליהודים, אבל... שלא יתפללו. בדיוק. תפילה, תפילה, תפילה לא. הסטטוס קוו לא מאפשר תפילה. זה הסטטוס קוו. והסכם השלום בין ישראל לבין ירדן, בעצם זה התחייבות חוזית של ישראל לירדן, שישמר המצב של 67. יש לה ספק שהמצב ישמר? הרי הוא ישמר. ראש הממשלה אומר שהוא ישמר, אין רוב בכנסת לשינוי המציאות הזאת. אז מה, ממה חוששים? תראה, אלמלא... חוששים מפרובוקציה. אלמלא היה פרויקט ירושלים של האחים המוסלמים שממומן ומודרך בידי קטאר, אני פה רוצה להוסיף בסוגריים טורקיה. וטורקיה, אין לי ידיעות, יש לי ידיעות לגבי קטאר, אוקיי? אני מניח שקטאר וטורקיה הם בעלות ברית. ואני לא חושב שטורקיה תפגר אחרי... טורקיה יש הרבה בעיות עכשיו עם פליטים מסוריה. בדיוק, בדיוק. וקטאר, קטאר, אוקיי? קטאר. ונתמקד בקטאר. ומכיוון שישנו פרויקט אל-אקצא של קטאר, ממש בימים אלה, שמסכן אותנו, אוקיי? אז אנחנו צריכים, ואינטרס שלנו, לשמור על ירדן, שומרת על התואר, של מקומות קדושים, אבל אנחנו, שומרי המקומות הקדושים האמיתיים, אוקיי? אז אנחנו צריכים בימים האלה, להרגיע את כל קבוצות המקדש למיניהם, ולהגיד להם... לא עכשיו. לא עכשיו. אתם יכולים להביע... ימות המשיח, כמובן. אתם יכולים לבקר באל-אקצא, מותר לכם. אבל אל תשנו את המצב מביקור לתפילה. ובנדבך הראשון, כלומר, לטפל באוכלוסייה של מזרח ירושלים, גם זה כמובן חשוב כדי להרגיע את המצב. חד משמעית. ישראל פה חשבה שהמצב השקט של ירושלים יימשך לנצח, ולא צריך לטפל בירושלים. אז תראה, בתקופת טדי קולק, הזנחת מזרח ירושלים הייתה מכוונת. מדוע? מכיוון שהוא היה בעל תפיסה של חלוקת ירושלים, למרות שהוא אמר להפך. מבחינתו, הסדר מדיני עם הפלסטינאים היה... אפילו להתנגד להקמת שכונות, כן, שכונות כן, הנוספות, כן, כן, רמות למשל. כן, אבל בתקופת הליכוד, שייחוד ירושלים, זה אחד מעיקרי התפיסה הליכודית, כן. אז הליכוד היה צריך להבין שעל מנת... כן, דווקא כשאולמרט היה ראש העיר, נעשה לא מעט. הרבה מאוד. כן. אולמרט הבין את זה. אבל כמובן, אחרי שהוא נסע בקדימה, אחרי שהוא עבר לקדימה והוא חזר לנוסחאות של חלוקת ירושלים, אז הוא זנח את זה. אבל כשהוא היה ראש עיר של הליכוד, הוא הבין את החשיבות שלמען אחדות ירושלים חייבים באמת שהפלסטינאים ירצו להיות חלק מעיר מאוחדת, ויהיה להם טוב בעיר מאוחדת. תראה, המציאות היא שבכל זאת
כמו שאתה אמרת, יותר טוב להם מאשר בכל מקום אחר בזירה. כלומר, אנחנו יודעים על אוכלוסייה במזרח ירושלים שנהנית, או לפחות בעיני הפלסטינים משכם או מחברון, זה אנשים שמעמדם הרבה יותר טוב ממעמדם כן. של... כן. אז בכל זאת, יש יתרון להיות מזרח ירושלים. תראה, אני אגיד לך, נעשו שני סקרי דעת קהל במזרח ירושלים, לגבי מה מזרח ירושלים רוצים. הסקר הראשון היה, זה היה סוקר שנשלח מטעם אובמה, של מפלגה דמוקרטית אמריקנית. אובמה רצה הוכחה, רצה סטטיסטיקה שאומרת שמזרח ירושלים רוצה להצטרף לרשות הפלסטינית. וזה כמו מעשה בלעם, בא לקלל מצב מברך. כשני שליש ממזרח ירושלמים לא רוצים. לא רצו, רצו להישאר. עכשיו, אז חשבו אולי, נעשה עוד סקר, נעשה עוד זה. אז היה מכון דעת קהל גרמני שעשה סקר דומה, והוא גילה ש-70% רוצים להישאר. עכשיו תראה, כלומר, מזרח ירושלמים לא יוצאים לרחובות, מזרח ירושלמים רוצים להישאר עם ישראל, יש בלגן רציני, לא מזלזל בו, כי האחים המוסלמים רוצים לשנות את הסטטוס קוו בירושלים כדי להפוך את ירושלים למרכז החליפות של האחים המוסלמים. האינטרס של ישראל זה לשמור על הסטטוס קוו בכל מחיר. תודה רבה, פנחס. אוקיי. תודה רבה. אוקיי.